הנה חמש עובדות על נתן זהבי. הוא היה המציל האחרון בשרם, הוא היה טוראי, סגן וסרן בצהל, הכל תוך שבוע אחד. הוא ישב בכלא בשלוש יבשות, הוא שיחק שש שניות במציצים ושש שניות בעיניים גדולות, והוא העיתונאי הישראלי שהעיף אותו מאחר במקומות עבודה. לא מדויק הכל, אבל לא חשוב. טוב. שלום נתן זהבי, תשמע, עוד לפני שאמרת מילה, אתה הולך לשבור סי. בסדר? שלנו, פרטי. אני אחישור אותך את השאלה הכי ארוכה בתולדות התוכנית הזאת, שהיא תוכנית צעירה. לא, לא, אני נמנם. אוקיי. תשמע, מלבד חמשת העובדות שהזכרתי, אתה היית גם מציל בחוף הדתיות, צלם, עיתונאי, מסעדן, ברמן, שדרן, שומר סף, דובר הפנתרים השחורים, מזנונאי, דייג, שחקן וסופר, חלית בסרטן, החלמת, זרקו אותך מהעולם הזה ומידיעות, סגרו עליך את חדשות ומוניטין פנטאוס, הושעת לנצח מציפורי לילה בגלי צהל, ישבת בכלא בשיקגו, פרנקפורט ותל אביב. חיפה, לא תל אביב. חיפה? אני מתנצל, זה משנה הכל. איך כל זה נכנס בבן אדם אחד? אבל זה רק חלק קטן מהחיים. הבנתי. זה הפרטים השוליים. כן. איך זה קרה שאתה יודע, את ההיסטוריה של רוב האנשים אפשר לסכם במשפט ואצלך זה רק חלק קטן מהחיים? תשמע, זה עניין של קצב חיים שהתחיל בגיל צעיר. באמת. נניח לא הייתי בתיכון. כן. באותו זמן שלא הייתי בתיכון, היה לי זמן לעשות דברים אחרים. אז היה לי המון שעות קריאה למשל, המון שעות ים, המון שעות ברים, כי לא הייתי צריך לקום בבוקר למסדר פיפי בבית ספר. ודחסתי לעצמי הרבה אינפורמציה, הרבה חומרים, הרבה אירועים. מה, בוא נלך רגע על זה בתור ברמה של רשימת סי, מה הדבר הכי מטורף שעשית בחיים? הכי מטורף? הכי מטורף שעשית. ממש? ממש. אני חושב מעורבות שלי, בלי להיכנס לפרטים מדויקים, בדברים שהיום לא הייתי עושה. אתה תיאלץ קצת להיכנס פרטים יותר מדויקים ממה ש... תראה, אני אקדים את השאלה שבטח תבוא, כשאומרים על מישהו שהוא עשה אילו דברים שלא נוח לו איתם, היום, מסיבות כאלו ואחרות, אומרים אין אשן בלי אש. נו. אמרתי לך. אין אשן בלי אש. זאת אומרת, כשאומרים למשל שמישהו הצית את מערכת העולם הזה אחרי שהוא פוטר ממנה, אז אין אשן בלי אש. אתה יודע מה, אני צריך את הסטוט של האירוע החברתי שמתנהל בינינו כעת. בוא אני אומר לך, האיש שהצית פיזית את העולם הזה, נרצח לפני כחצי שנה, באזור דרום תל אביב, חשודה במעשה, הצורה, נעצרה, היא שוחררה למעצר בית ועומדת לעמוד בדין, לדין, חברתו לחיים, ואזרח זר נוסף. הבנתי, יכול להיות שזה ששלח אותם להצית העולם הזה יושב מולי? לא. לא, לא קשור אליך. המילה שלח, לא אחריות שילוחית זה דבר נורא. השפיע אליהם. לא. גרם להם. לא. מעורב בצורה כזו או אחרת לצורך סיכום הפרשה הזאת, כי אתה יש לך טונה של חומר. לא, לא, תשמע, פשוט אתה כל השנים מנייד ליד הסיפור מי שרף את העולם הזה, אבל פעם התנצלת בפני אורי אבנרי, אז על מה התנצלת אם לא שרפת? ההתנצלות הייתה על מעורבות באירוע. אם הייתי נכנס לפרטים אצלו אז, ייתכן שהיה מסתבר לו שההצתה בעולם הזה הייתה מעשה שבא במקום העובדה, אני מנסה להתנסה הרבה זהירות, שמישהו אחר ירצח אותו. נורא מרשים אותי לראות לך מתנסה בזהירות. שמעת מה אמרתי? כן. זהו. אותו ועוד אדם. אותו ועוד אדם. נורא מרשים אותי, פשוט נתקעתי על זה שאתה מתנסח בזהירות, כי אתה, הסימן המסחרי שלך זה שאתה לא מתנצל, לא בזהירות מתנסח. ברדיו, בזהבי עצבני, בתוכנית הרדיו שלך. חצי מהפעמים אתה גומר בזה שאתה אומר, טוב, תשמעי, את מטומטמת ותורק לה את הטלפון. נכון, וגם תציין שזה ברדיו ללא הפסקה, שזה יעלה לי את הרייטינג. אני מאוד מודה לך. אני שמחתי מאוד. אגב, איך זה, איך זה, אין לך איזה, הנה, עימות כשאתה אומר למישהי, בוא נע, את פשוט, סתם שמעתי את זה. יאיר, אתה תשב עם רדיו פתוח, ויאמר לך איזה חילה את המשפט הבא. לו היטלר היה חי, הייתי שותה איתו כעת בירה, ואני שואל אותו, למה? איך? הוא אומר, בגלל שהוא רצח 6 מיליון אשכנזים כמוך. מה אתה עושה? מאוד מאוד מתרגז. ו? וקורא לו מטומטם וסוגר את הטלפון. אבל אתה אמרת מטומטם, אני אומר יותר גז וסוגר את הטלפון. אבל יש כאלה אנשים במדינה הזאת, זו עובדה. עובדה לא של אילנה דיין, עובדה אמיתית. לא, אבל תראה, יש גם דיונים, אני לא... קשה לי לצטט. אני יודע, כשאתה נכנס לדיון עם מאזין, למה כדאי לשלוח ליגאל עמיר חוט ומחט לכלא, מפני שאתה יודע, כדאי אולי... אתה מפחד להוציא את זה מהפה, אני אומר. תשמע, היה פסטיבל פתאום בתקשורת שיגאל עמיר לא היה דברים אחרים, לא היה ליברמן ולא היה פיגועים, אז יגאל עמיר הגיש
בקשה לבית משפט, שהוא רוצה בין השאר גם חוט ומחט. ובאמת זה הרתיח לי את הדם. אתה מבין, שוב הצילומים שלו, שוב כוחות הביטחון על חשבון המיסים שלי ושלך, מוציאים אותו להתעברר לבית המשפט בבאר שבע, כי אדון יגאל עמיר רוצה חוט ומחט. אז יצא לי באותו רגע חרוז שלו היה לי חוט ומחט, הייתי תופר לו את הפה ואת התחת. אז אמרתי את זה, so what? לא התרעמתי, אני רק אמרתי, זאת אומרת, זה סוג של דיבור. לך יש את העניין הזה שאני אגיד מה שאני רוצה ולא יקרה לי שום דבר עליי, כי מה, כי אני חמוד? לא, אני אומר מה שאני רוצה, כי אני לא עושה חשבון גם לאלה שאומרים מה שהם רוצים מהצד השני. ואני לא מפחד, מה לעשות? אתה אגב, התחלנו עם ההיסטוריה שלך, אתה לא פוחד באופן, מתי פעם ראשונה שאתה בכלא, למשל? האמירה ישיבה בכלא היא קצת מחתיאה, אבל נעצרתי בשיקגו ב-1965, כתוצאה של חינוך שקיבלתי בבית, שהזרקת שואה לראש, כי רוב המשפחה הלכה בשואה, הייתי אצל בן דוד שבא מאושוויץ לארצות הברית, בן דוד של אמי, וראיתי בעיתונים ובתקשורת האמריקאית שהוא הולך, רוקוול, אז מנהיג המפלגה הנאצית, לצעוד בחוצות שיקגו, בכדי להעיף את הקושים ואת היהודים משיקגו. ושאלתי אותו, מה אתם עושים את הבן דוד? זה היה בדטרויט. הוא אמר לי, oh, nothing, nothing. Don't give them publicity. אני מראה לו את העיתונים, את הטלוויזיה. מה זה? הוא הולך עם הצלב הקרס. אתם לא עושים כלום? אמר לי, לא. לקחתי אוטובוס, נסעתי לשיקגו, שם היה לי דוד. שאלתי איפה ההפגנה. Oh, please, don't go, don't make any troubles. Nathan. הלכתי, וכמו, אני לא יודע, זה היה לי אור אדום. כל החינוך שקיבלתי, ראיתי את הצלב קרס, נכנסתי כמו טיל בבן אדם הראשון שהלך בראש ההפגנה, כי חשבתי שזה רוקוול. אבל זה האיש FBI. אז כיסחו אותי, העיפו אותי הצידה, ואז יצא אחד עם צלב הקרס קצת מההפגנה, נכנסתי בו, הכניסו אותי השוטרים לניידת, עצרו אותי, וזה היה בשכונה 50-50, שכונה של שחורים, אז הפכתי גיבור שלהם, הם לא ידעו שאני ישראלי-יהודי, חשבו שאני סתם לוחם חופש. הבנתי. ואז שחררו אותך... זה היה המעצר הראשון. כן, אז הקהילה היהודית התגעתה מאוד. תגיד, יש לך אחרי זה, אנשים שיש להם טמפרמנט, תמיד אחרי זה אתה יושב בתא המעצר ואומר, צריך מה, אני יצאתי מדעתי, מה אני אגיד להורים שלי? יש לך כאלה? לא, בקטע הזה לא. בקטע הזה הייתי שלם עם מעשה ב-1000%. ב-1000%, לא היה לי שום בעיה עם זה. בעיקר גם שאחרי זה העיפו אותי עם שיקגו לניו יורק, המשפחה, חזרתי למשפט וקיבלתי 6 חודשי מאסר על תנאי, עם המלצה לנסוע לארץ הקודש חזרה. לא להישאר שם. מה המקור של חוסר המנוחה? אולי העובדה שגדלתי בבית שבו היו הורים מאוד רגועים, מאוד שקטים, שכל הזמן רצו לחיות... שהם החיים עדיין, נכון? חיים שיהיו בריאים. אין לי אמונות תפלות, שיהיו בריאים. באמת, הכל היה אצלהם כל כך בסדר, שאולי אחת הסיבות מבחינה פסיכולוגית, שאני חיפשתי את החרק ואת הבלגנים, היה העובדה שהם היו כל כך בסדר, שזה הוציא אותי מדעתי. כולל האחים שלי, שהם תמיד היו גם בסדר. יש איזה דבר שאתה אף פעם לא הצלחת להחליט אם אתה מספר או הסיפור, זאת אומרת, כעיתונאי, ובעצם בהגדרה, למרות כל המקצועות שמניתי, כל השנים היית עיתונאי. אני עיתונאי כל הזמן. כל החיים אתה עיתונאי. כן. אבל אני יודע, הלכת לסקר, אני מניח, את הפנתרים השחורים, ואז גמרת בתור הדובר של הפנתרים השחורים. זה היה קטע מופלא. שלום כהן, שהיה לזיכרונו לברכה, שהיה שותף של אורי אבנרי, הקים ב-71 עיתון נוער, שקראו לו נוער 71. אני באותה תקופה ישבתי בקיבוץ תל יוסף. היה לי שם כמה ידידים, עבדתי בבריכות דגים, בקוטנה, היה לי כיף לא נורמלי. וזה היה פער של שנה מהעולם הזה, שהלך לי מכתב לבוא להיות כתב ראשי בעיתון שהוא מקים, באתי. ואחד הדברים הראשונים שהיו אז היה הפנתרים השחורים שהגיעו לתל אביב. ושלום היה כזה אחד משלהם, הכיר בינינו, ואז הסתבר שהם נרדפים על ידי המשטרה. ככה התחילה היכרות, אני הברחתי אותם בתל אביב, עשינו צחוק מהיחידה המרכזית אז. שמתי אותם בווילות שבמשטרה בכלל לא העלו בדעתם שהם שם. אחרי 3 ימים של בריחות, החזרתי אותם לירושלים, הסגרתי אותם לבקשתם בכיכר ציון. תאר לך את צ'רלי ביטון וסעדיה מרציאנו, ועוד אחד שהיה אז, לא זוכר את שמו, אבל החזר נדמה לי, נכנסים לכיכר ציון במוסטנג שנוהגת תיירת אנגליה. הבנתי. אתה מבין, זה היה קטע מהמם, טלוויזיות וזה. אחרי זה גייסתי להם כספים. אז זה לא דברים שעיתונאי עושה. בוא נגיד ככה, כשאתה באותה תקופה לא עבדתי בעיתון. עבדתי בנוער 71 שנסגר מיד, כן, אבל הוא נסגר אחרי חודשיים, והמשכתי איתם כזה. כשאתה שומע על פשע, הרי לך יש המון קשרים בעולם הרגשת. זה אגב גם לא דובר, זה עזרתי להם, כי האמנתי במאבק של האנשים ושכבות המצוקה. במילים אחרות, לא הצלחת להישאר בצד ולהיות הזה שמסקר. כשאתה שומע על פשע,
הרי יש לך המון, אתה שנים מכסה בתי משפט ופושעים ועבריינים וחברים וזה. כשאתה שומע על פשע, מה אתה עושה? מדווח למשטרה, מחכה שהוא יקרה ואז מדווח עליו בעיתון. מה זאת אומרת שומע על פשע? נכון, לשנים האחרונות, כל הדיווחים שלי זה אם אני שומע בסקאנר או בבית משפט, שיש אירוע, בזמנו עוד הייתי רץ, שהייתי בחדשות, היום אני בעיקר מכסה בית משפט. אבל תראה, היו מקרה אחד או שניים לפחות, שבו הייתה לי דילמה נוראית, והמקרה האחרון זה בחורה שבאזור מגוריי פורצת למאות דירות של קשישים וגונבת אותם ועובדת עליהם. בית המשפט, כל פעם, שופטים לפעמים הם קצת, סליחה על הביטוי, תרמחים. אפשר לעבוד עליהם. Okay. היא באה בוכה ביום ראשון אני בגמילה ויש לה איזה אבא מאמץ כביכול, שבא אומר, כן, הנה אני ערות. וכל פעם זה שופט אחר במעצרים. כל פעם מוכרים את אותו לוק של השופט, שולחים אותה מעצר בית, למחרת אני רואה אותה ברחוב, נכנסת לבתים, דירות, דופקת דירות של זקנים. אחת כזאת שעושקת אנשים חסרי ישע, זקנים, אין לי בכלל שום בעיה מצפונית, עיתונאי, מלשין, תקרא לזה איך שאתה רוצה ואני לא, מרים טלפון למשטרה, היא עכשיו דופקת דירות. חושב שיוצא מזה משהו? לא. בית משפט, משחררת בערבות, מעצר בית. אתה עשית פעם סרט על העולם הזה שנקרא משולש אלנבי, שאני מבקש שיכינו אותו, שבו היה לך נורא חשוב לתאר את זה לא זוהר. זאת אומרת, כל החיים התפרנסת מלקחת את הפשע ולעשות ממנו משהו דיימון רניוני כזה. דיימון רניוני זה לא זוהר. דיימון רניוני בכל זאת היה בזה, היה בזה המון סטייל. אתה הבאת העולם לגמרי לא סטייליסטי. היה בדיימון רניון סטייל, כי האנשים שאז היו, היו הולכים למועדונים שהיו. הנה, רואים, בואו, זה קטע מתוך הסרט. שיתנו לה מקום, בית בושת, שיעשו, שיביאו לה רופאים, בכל מקום בארץ יש תזנות. מה זה שווה? לה לא נותנים להזדיין בחצר ונותנים לרוסים, ולהביא 800 רוסיות נוהגים מכוניות 94, והוא שם רגע, רגע לוקח ממנה 70% ונותן לה 30%. ואת זאת יעשו לה להזדיין בחצר. איפה תזדיין? אין לה משהו אחר, זה הגוף שלה. אלוהים נתן לה את הגוף, והיא מוכרת אותו. שלחת כאילו על הכי נמוך, יש עולם תחתון בכלל בארץ? יש עולם תחתון מבחינת המושג שהוא תחתון. מה זה הוא תחתון? הוא מתחת למוץ שם על הג'יפה של הביוב כבר. עולם תחתון בגדול עכשיו מתחיל לעשות שוב. כן, מתחיל להיווצר? מתחיל להיווצר. בגלל, אני אגיד לך למה, כי הפוטנציאל הכספי כל כך גדול, כתוצאה מה שמוגדר מכונים, אבל שזה בתי זונות, זה תעשייה, אחת התעשיות הגדולות היום בארץ, שמגלגלת מזומנים במיליארדים ואני לא מגזים, כי יש לה תעשיות נלוות. תעשיית ההימורים היא גם כן ענקית, אבל הורידו אותה. גם היו הרבה רציחות בעקבות התעשיות האלה. אבל מתחילות להתגבש קבוצות כוח של העולם התחתון, שמדברים עליו כאילו קבוצות של פעם, שיקגו, ניו יורק, ניו זילנד. מתחילות להיות קבוצות, יש שם קבוצה שבדרום, יש קבוצה במרכז, יש קבוצות צפון, מתחיל להיות אבל היום. אבל אתה לא אוהב את המאורגנים, אתה אוהב לחפש כאלה, כמו כל מיני אנשים קטנים שנתפסו כן, בשולי החיים. יאיר, כי אני מנסה להביא לידיעת הקוראים שלי, או כשזה טלוויזיה, שבאמת ישנה מסכנות. הרי האנשים האלה בסופו של דבר, אתה מדבר על אנשים בתחתית החברה, שאו שסבלו בבית שלהם, אם זה רעב או מכות או פגיעה מינית, או כאלה ששתם נזרקו לקנטים. והם באמת עולם תחתון, תחתון במלוא מובן המילה. זה לא עבריינים גדולים, זה מה, הוא הולך לגנוב ממכונית, שובר מכונית, רדיו טייפ, היום המחיר שלו 50 שקל, דופק מנה, הולך עוד מכונית ועוד מכונית. הם פורצים לדלתות בדרך כלל של קומת קרקע. גם זקנים גרים בדרך כלל בקומת קרקע, וגם אין להם כוח לטפס על צינור. כשאחד מנסה לטפס על צינור, הוא נופל, נשבר לו אגב. אתה חלק מהסיפור, חלק קטן מהסיפורים, עזבת בזמנו בספר שנקרא על גדות הביוב. אכן. ששם היה סיפור אחד שתמיד רציתי לשאול אותך. היה סיפור אחד שהוא יותר אישי מאחרים, שנתן זהבי מספר, הוא יושב על בר ומתחיל עם בחורה, ולאט לאט מתוך השיחה נובע שזה הבת שלו. עוד פעם פישלת קצת. למה? היא מצלצלת אליי ורוצה לפגוש אותי. אה, נכון, נכון, אנחנו נפגשים בבר. בכל סיפור, מהסיפורים האלה ששאלו אותי, אמרתי, יש בין 50% ל-100% אמת. מה זאת אומרת, עוד פעם פישלתי אותך? מתי פישלתי פעם קודמת? בהתחלה, בפתיחה שלך. מה היה? לא הייתי המציל האחרון של שרם. אה, אוקיי. לא, דברים שוליים, אבל לא חשוב. היית מציל בשרם? סתירה לתחקירנית, לא חשוב. אוקיי. הייתי מציל, אבל כן. בסדר. צלצלה מישהי אמרה, אני הבת שלך. הסיפור נוגע לקשר שהיה לי עם מישהי, שבמהלך השנים היא הפכה מפורסמת, שאני לא אומר כמובן את שמה. והיא ביקשה ממני כסף לעשות הפלה. ונתתי לה. ומאז לא ראיתי אותה, ולא ידעתי מה קורה. ואז באיזשהו שלב... היא ביקשה ממך כסף לעשות הפלה כי אתה היית אחראי כן, להיריון. כן, אוקיי, לא, גם לא היה פה דיונים, כי זה היה... אוקיי.
פעם ראשונה, מה לעשות. ויום אחד היה טלפון, שמישהי אמרה לי, שאלה אותי יותר נכון, אם היה לי קשר עם מישהי שזה שמה, אמרתי כן, והיא אמרה, אתה יודע שהיא לא הפילה, ואמרתי, לא ידעתי, ומפה התפתח סיפור. הבנתי. ואז באה היא ואומרת, לפי מה שכתבת, תגיד לי, תפריד לי סיפור, אתה יודע איך זה בסיפורת, אתה מערב דמיון ומציאות. מפה בניתי סיפור שאולי היה פה רצונות שלי או אשליות שלי או... בניתי סיפור. אתה בן 51, נכון? כשכל האנשים בגילך הסתובבו, ובאיזשהו שלב גם המשוגעים ביותר, אמרו, זה הרגע שבו אני רוצה את הבית שלי עם האישה שלי ושני הילדים שלי או שלושה הילדים שלי, אתה עשית ממש החלטה, כי אתה לא גרוש, אתה אף פעם לא התחתנת, אף פעם לא עשית ילדים, זה ממש החלטה אצלך. החלטה. למה? אתה, כשאתה התחתנת, כן. עם אישה מופלאה, מה? אהבה? בהחלט. אהבה בהגדרה מה זה, לרצות להיות עם כל הזמן? כן. געגועים ולהיות יחד וזה. אני הגעתי למסקנה שיש פרדוקס במילה הזאת, אהבה. כי אם אתה רוצה להיות עם מישהי כל הזמן, ואכן אתה איתה כל הזמן, ואתה נמצא איתה באותו בית, ואוכלים את הבוקר יחד, ועובדים יחד לפעמים, ובערב יחד, זה הופך להרגל ושגרה. ואז האהבה הופכת למין איזה מעגל די משעמם, די מביך, די נוג'ס, וכל הדברים היפים בחיים נעלמים. אתה לא... מסתגר בדלת עמותיך, זה משהו כפייתי. ואני חושב שזה פרדוקס נורא. זאת אומרת, מה שאתה אומר זה אני צודק, כולם טועים. אני לא כולכם אמרתי... כולכם כפייתיים. מה פתאום? אני לא אמרתי את זה. אבל אני אומר שאני לא מוכן להיכנס לזה, כל מערכות, למסגרת, כל מערכות היחסים שהיה לי עם נשים, או שהופסקו בגלל שזה נגמר, אותו דבר שאתה קורא לו אהבה, או שבהיה מקרה שמי שהתחילה לדבר, או שני מקרים על זוגיות ועל העתיד ועל האינגלה עם העגלה, וצריך חדר ילדים, הדירה שלך קטנה, לא זמיחו, שלום, להתראות, היה נחמד מאוד. חברותי, אבל, לך תמיד. לך חשוב גם להישאר כל הזמן על הקצה. אתה תמיד תהיה במסיבה זה ששתה יותר מדי, וישן לא. יותר מדי. לא, נהפוך הוא. מה זאת אומרת נהפוך הוא? אני... אין בן אדם שיכול להעיד שהוא סחב אותי חס וחלילה פעם, שלא יכלתי, שאיבדתי שליטה או משהו. בוא נשאל את זה אחרת. מה הכי הרבה ששתית בערב אחד? לא שואל מה היה בסוף. תשמע, א', הורדתי את כמויות השתייה כמעט טוטלי, אבל הפעם האחרונה ששתיתי טוב, זה היה כשישבתי עם אחד מידידיי הטובים, גולי הדייג, ודפקנו בקבוק וחצי ויסקי באיזה ערב, יומיים אחרי היום הולדת שלי האחרון. תגיד, אתה לא מפחד, איש... ממה? אתה יודע, אתה לא איש מבוגר, לא ילד נקרא לזה. ששוטה, שמעשן, היה לו סרטן החלים, ממשיך לעשן כל הזמן, ש... זה סרטן שמש, זה לא... סרטן שמש. יש לך סיגר אגב? לא, אין לך איזו הרגשה שאולי יגיע הזמן פה, נחתוב קצת אחורה? אבל בטוח שיגיע. תראה, בוא נהיה לרגע רציונליים לגמרי. טוב. אתה קורא בעיתון שילדים נהרגים בתאונות דרכים, שחיילים נהרגים, שאנשים בקרבות רחוב נהרגים, חבר'ה בני 20, 19, רוצחים, נהרגים בפוקסים, בשטויות עם מכונית. הלו, אני כבר עברתי את ה-50. אני מכיר את העסק הזה, ראיתי קצת בלגנים בחיים. אז עכשיו, כל מה שבא, תודה רבה. אני זוכר שהייתי בן 20, חלמתי להגיע טוב לגיל 40. עכשיו מגיל 40 אני במתנות, כבר 11 שנים. אתה היית עם דן מרמות כל התקופה האחרונה שלו, נכון? בשנים האחרונות לחייו. מעניין אגב, כשהוא היה צעיר ובמלוא כוחו לא כך סבלת אותו, נכון? באמת שלא. זאת אומרת, אתה צריך שמישהו יהיה לו נקודת חולשה בשביל שתוכל להתחבר אליו. אני לא סבלתי אותו, בזמנו אז גרתי עם ידידים בבית בשלמה המלך, שאחד מהם זה דני בלי שמות משפחה, ובונה, ואיגל. ואני זוכר קטע שהחברה, שדני והחברה שלו הלכו לשם, ואחרי זה אמרו לי, אחרי זו תקופה, שכאילו היא נשארה והוא... נפגע נורא, וזה אמרתי, הוא מניאק בן זולה, גם איזה ספר שהופיע, ירדתי עליו כאז, כשהייתי מהן מהפכן צעיר שרצה זכויות לכל המיעוטים והמדוקאים, כעסתי על זה שהוא מדבר על שלום עם הפלסטינאים, והוא גר בבית ערבי ויפו. זאת אומרת, לא אהבתי אותו אז, למען האמת. וכשהוא בא לעבוד בחדשות, ב-85, אם אני לא טועה, ואז הייתי רכז כתבים, אז נוצר קשר. ואיש, אין מה לעשות, איש מבריק, שנון, מצחיק, ואפילו בשנים האחרונות נעשה לארג'. זה הדבר נדיר אצלו. אגב, בונה זה בונה תירוש, ואיגל זה איגל גלאי. איגל גלאי באמת איבד ספר שלך? כן. זאת אומרת, הספר הראשון שכתבת... ספר שכתבתי, שהוא לקח להגעות ועריכה, ונסע עם הקטנוע שלו, והשאיר את זה, ונעלם כלא היה. אתה זוכר על מה הוא היה? כן.
על המרדנות שלי ועל כל מיני דברים שרצתי איתם עד אותה תקופה, אני חושב זה היה בשנת 73-4. לא, היית בו, סליחה, לא, לא, לא. איך לא? מישהו היה ספרי הראשון נשאר מהבלד, הייתי מת. כיגאל היה ונשאר ממש ידיד טוב, ובאמת, כנראה שזה היה רצון הגורל, אין פה... אגב, חברים, אתה היית חבורת, מה שנקרא חבורת אורי זוהר, היית מעורב בהם. אאוטסיידר קרוב, כן. היית מופתע כשהתחיל שם הגר של החזרה בתשובה? כי אתה פשוט האיש הכי בוטה בעניינים אנטי-דתיים שמסתובב כרגע. תשמע, הייתי מופתע כי למעשה אני זוכר את אורי זוהר כאחד מאבות הסיסמאות, דרוס כל דוס, אשמת כל חרד, את בא במים כל ירי שמיים וסדרה מפה את טבריה. שלא הכרתי. כן, לא, יש, הוא... כשהוא היה בא לחוף, שרתון. מה זה לא סבל אותה? ואם היה יכול להוריד כמה כפות בדתיים? שנייה, לפני, תכף נחזור, אתה היית מציל בחוף הדתיים בשבילך, כן. נכון? כן. תגיד, אתה רואה שאני עושה לי איזה שערה מפולה? לא, לא חשוב. כן. אוקיי, זה נשירה. נו, יצא. יצא. אתה, איך הסתדרת איתם כשהיית מציל בחוף הדתיים? נהדר. והדתיות, אגב. הבוקר היה מתחיל, ושמרתם נפשותיכם, צון מראיתי. אני אחראי פה, כן? ברמקול. מי שמרגיש שהוא תובע וצועק שמה ישראל, גמר את החיים. מי שצועק שמה זהבי, אני בא עם החסה כמוציא אותו. זה היה חלק מהחיים. מה זה, חוף הדתי, אני זוכר מהילדות שלי, זה היה חצי שבוע דתיים וחצי שבוע דתיות. כן, אחרי זה זה הפך להיות... אותך שמו להשגיח על הדתיות. אני הייתי אצל הדתיות. מקסים, איך הסתדרת איתן? אני רוצה להגיד לך שהמקרה הראשון של ההצלה זה היה עם בובוש, מציל ותיק ויקר, היום הוא שכן שלי. מרוב התרגשות שהבחורה טבעה וקפצתי למים והוצאתי אותה וזה, והסתבר שהייתה בהכנסת קלה. היא באה להיטהר במים והיא ממש כבר שתתה המון מים ועשינו לה את הקווץ' והשפריץ, כמו בסרטים. ושלח איזה קרוב משפחה שלה אחרי זה בקבוק ויסקי. אני לא יודע, יש לי הרבה מתנות בחיים של הצלת חיי האדם או שהייה במחיצתו עד שהוא נגמר, מגיע ויסקי. נחמד מאוד. כן. אגב, אם מדברים על דברים, הרי אתה עשית המון סרטים, הזכרנו חברת אורי זוהר, אז היינו צריכים לבחור איזשהו סרט, הרי אפשר להראות את עשית 11 או 12 סרטים. לא זוכר. את בחרנו קטע שהוא בעיניי באמת סוג של פסגה בתולדות הקולנוע, תכינו את שורו, שזה באמת היה רגע מאוד מרגש. ואל תגיד לי ששמת את הקטע עם הכלב, כי זה יעלה בדמעות. בגלל הכלב, לא בגלל ה... אתה הרוס פואנטות. אוקיי. עוד הפעם שם. אגב, אני לא ראיתי אותה, זה היא עושה על קריות. אני שרפתי סתם, בטח. מה פתאום, לא הייתי שם בכלל. למה הרסת לי? ככה עושים לי סרט? היא יושבת על קריות, ואני שרפתי... ואתה מה? אני עם הכלם, כמו אידיוט. אתה יודע שאחרי הלחיצה הוא בא, כל פעם הוא בא רצה עוד. באמת, אחרי הלחיצה? אגב, זה כלב שקראו לו קושקוש, ששייך לידידים שלי בתמי וסמי קנאי, ושבועיים אחרי הסרט הוא היה הרוס עוד, ואיזה כלב אכל אותו, נשך אותו. אל תשאל, אחרי זה הוא היה כיסא גלגלים, היה סיפור עצוב מאוד. סיפור נורא. אתה משחק? כן, מאוד. כן? כן. למה? כי זה כיף להיכנס לאנשים אחרים כזה. זה סטלבט ממש כיפי. שאלון. ואתה יודע, לא חושבים לפני שעוני. עם איזה אישה היית חולם לנהל רומן? נכון להיום? לא יודע איך קוראים לה. באמת? כן. אפשר, בוא נעבוד על זה דקה ביחד. מה? מאיפה ראית אותה? אתה יודע, אני נזכר פתאום באנה קרינה. אתה זוכר את השחקנית? החדש בגרסה הנוכחית, לא סופי מרסור. של פעם, אני לא זוכר. אוקיי, אני לא יודע אם אני יכול לעזור את זה. איזה פרט מחייך היית שמח למחוק? כאילו, איזה חלק מכל מה שאתה... כל אלה שבהם עברתי על החוק. יפה. מה הסיפור העיתונאי שאתה הכי גאה בו, מכל אלה שעשית? לא גאה בו, אבל שהכי חזק היה לי בחיים, זה היה כשהייתי עם לי ברואנדה. זאת אומרת, זה קטע שבו, אתה יודע, נחנקתי ממנו. מה בעיקרון הדברים שגורמים לך לתרוק טלפון למאזין? כשהג'ורה שלו עוברת כל גבול, פורצת על גדותיה. אגב, שמתי לב שכל פעם שאחד מהם אומר לך, אדם כמוך אסור לו לדשדר ברדיו, אתה מיד מסכים איתם נורא בהתלהבות. נכון, לא אכפת לי, זה מדליק אותם. אוקיי. במי אתה מקנה? בך. למה? בי, בחייך. במי אתה מקנה באמת? יש לך אישה מופלאה. אתה בן של טומי. נכון. על זה, אתה יודע... אתה שחקן שח נפלא. סנוקריסט בינוני. אכלת אותה אצלי בסנוקר. אוקיי. מה מפחיד אותך? אני עוד אחזור בעניין הסנוקר. אני חושב שאני. כן, אתה מפחיד את עצמך? לפעמים קצת אני מגזים, כן. ואני יודע שאני לפעמים מותח את החבל, ואני מאוד מפחד שאני אהיה זה שיקרא את החבל שאני הולך עליו. תזכיר לי לחזור על זה. מה רצית לנסות ועוד לא ניסית? מה רציתי לנסות ועוד לא ניסיתי? להתחתן ולעשות ילדים. ואתה רצית וכבר לא רוצה? רציתי בשארם, כן. שם זה היה כאילו תקופת הגן עדן. אני לא התחשב עם שעה אחת, כמו, חייתי אז כמו בתקופת ימי הביניים, שמונה נשים, כמו שלמה המלך כזה, אוהלים, ודי, שבט. זהבי, the golden שבט.
מי אתה חולם רעיין? באופן, מישהו בומבסקי? מקצועי, אני יודע, לא יודע, מי אתה רוצה? יגאל עמיר. כן, היית רוצה, אתה ויגאל עמיר, אני עושה הפסקה בשביל, אתה ויגאל עמיר הגעתי עם מצב של צעקות אחד השני בבית משפט. אתה לא הבנת את הקטע. אתה רוצה, אתה רוצה שישאירו אותך איתו לבד בחדר, הבנתי. לא הרבה זמן אגב. רעיון קצר, אתה מבין. מאוד קצר ואכזרי. אתה איש אלים? אני לא איש אלים, אבל אני חושב שיש מצבים בחיים זה היה מתוכנן, המילה הנכונה, שאני עלול לאבד את ההשתונות שאני רואה שנעשה עוול נוראי. מה זה היה שצעקת לו בבית משפט? פתאום החלטת לצעוק, מה צעקת? מה שאמר גלית הרשפי, אני זוכר. לא, האמת זה היה לחישה רועמת שאמרתי לאחת העיתונאיות שישבה על ידי, במקרה גם היה מיקרופון, שהנקמה הכי גדולה שהייתי יכול לנקום בו זה אם הייתי שוכב עם מרגלית בית השכי. הבנתי. הרשפי, סליחה. והוא שמע את זה. אני מניח. הבנתי, ומזה נהיה זה. זה בין השאר. מה היית לוקח איתך לאי בודד? ל? אי בודד. לאי בודד? הייתי לוקח חבר טוב. אה, יפה. כן. יש לך הרבה? אחד, שניים. זהו? שלושה מקסימום. אבל אין לי הרבה. מה מצחיק אותך? מיסטר ויין, איך קוראים לו המצחיק הזה? מיסטר בין. עם הבינה, עם הלשון והאף והעיניים המתגלגלות. מיסטר בין. והאמת שגם קצת ביבי נתניהו. טוב, אם זה מה שזה מעורר בך. אתה יודע שאחיך אמר לנו שאתה לא נוסע לירושלים ולא הולך ללוויות. אני לא הולך ללוויות, לא הולך לחתונות, לא הולך לבר מצווה. אני שונא טקסים. בירושלים אני נוסע נורא, נורא מעט, רק שאני צריך פעם אהבתי את העיר הזאת, לפני הכיבוש. ואחרי זה היא נעשתה עיר חרב ודרב כזה, בית משוגעים. לפני הכיבוש היינו יושבים שם שוטים, ותיקי היישוב, הירושלמים. אני הייתי ילד צעיר שעולה מתל אביב, וחולמים מה קורה מהצד השני של החומה. וכשהייתה החומה, זה היה עוד עיר ים תיכונית, וגם... אני שונא את כל המושגים האלה, אבנים קדושות ובתים קדושים. אתה יודע כמה דם נשפך על זה? לא מתאים לי. שנייה, תכף אני חוזר לירושלים. מחר יהיה פה יהודה ברקן. אתה מכיר את יהודה? הוא עכשיו, הנה אחד, עוד אחד שפתאום גילה את אלוהיו. אתה יודע מה? אני שוב, תמיד יש לי את התהייה אם הוא גילה את אלוהים ברקע מסחרי או על רקע אישי עמוק. לא, אני מאמין שאנשים, תראה, זה לא נוח. לא, כי אני מכיר כמה אנשים שזה על רקע מסחרי. מי על רקע מסחרי? לא חשוב, אז לא אנשים שאתה מכיר. מי רוצה ב-20 שניות האחרונות של שידור תביעת דיבה? מה זאת אומרת? הרי זה לא נוח, זה לא נוח. לקום מוקדם בבוקר, ללכת לתפילה וזה... לקום מוקדם בבוקר זה נהדר, אבל לא לתפילה, לדברים אחרים, לעבודה. תגיד, זה נכון שאתה כל יום ב-6 עושה אמבטיה? 6 אחרי הצהריים. 6 בערב? כן. כל יום? כן, זה חצי שעה של רגיעה, שהמוח... כאילו אם אתה בפגישה עם אנשים, אתה אומר, תשמעו, אני מצטער, אני הגיע זמן האמבטיה שלי. לא, אני דוחה את האמבטיה. זאת אומרת, זה לא פנאטי לחלוטין. לא פנאטי, שום דבר לא פנאטי בחיים. תגיד, אורי ואלה ניסו להחזיר אותך בתשובה וכל התהליכים שלהם? לא. אמרו, הנה מקרה אבוד לפנינו. לא. אוי, ההגדרה הכי מדויקת.